הידעתם שמפתח שוודי יכול להפוך לציפור, או פלייר יכול להפוך לצב? ועוד הרבה חלקי מתכת ישנים מקבלים אצל הפסלת עדה פלי חיים חדשים. סימה רודריק ושושה קנריק פגשו את הפסלת עדה בביתה ברחוב הבנאי וגילו שאין גבול לדמיון היוצר. בואו נראה. אולי זה יהיה גמל, פעם. אני עובדת עם מרזור, וזה מאוד מעניין אותי למצוא דברים שנזרקו ולתת להם חיים חדשים. צריך הרבה דמיון ומעוף כדי להפיח חיים חדשים בגרוטאות ברזל. לפסלת עדה פלי יש דמיון בשפע. היא הופכת כלי עבודה ישנים לחיות, ומחלקי מתכת כבדים יוצרת פסלים של דמויות. במסגרת האירוע בתים פתוחים בשכונת בית הכרם, נכנסנו לביתה של עדה ברחוב הבנאי ונדהמנו. כבר בכניסה לבניין ניצבים פסלי מתכת המפארים את הבית ואת הסביבה כולה. זה רק שנה שאני בבית הכרם. ראיתי פה בגינה למטה שזה קצת מוזנח. אמרתי, אני אנסה. אני אשים משהו אחד והתחלתי לעבוד עליו. ואנשים עצרו, עברו ועצרו, ומה את עושה ואיך, מעל. וראו אותי מרתכת. אני אוהבת לעבוד בחוץ, אבל אני צריכה להחזיק את הדברים. בכל זאת, שכנים מאוד נחמדים. והם נתנו לי את המקלט, ומפסל אחד יצא עוד אחד ועוד אחד, פתאום החיים חזרו. הלכתי לפי הנתונים שקיימים, זאת אומרת, רציתי לעשות משהו קצת גבוה. היה אפשר לעשות עוד כיסא ועוד כיסא והיה לי מספיק. הפסלים של עדה פלי מורכבים משיירי תעשייה למיניהם, גרוטאות ברזל וכלי עבודה ישנים. המוטיבים שלה בפיסול שאובים מדמויות של בני אדם ובעלי חיים. אני כמעט וכמעט ולא מתכננת מראש. אני הולכת לעשות חתול, אני הולכת לעשות כלב. או בן אדם, מעט מאוד. המון רעיונות יש לי, זה יוצא מהאוזניים, מהנחיריים. יש לי יותר רעיונות ממה שאני יכולה לעשות, ולא תמיד יש לי את החומר, אז זה מחכה. רוב הזמן, החתיכה שאני מוצאת, מכתיבה לי. אני, אז זה לא בדיוק, צריך להוסיף, צריך להוריד, מכתיב לי מה אני הולכת לעשות. דברים קטנים בגודל כזה, ועוד לא כל כך רואים כי הוא לא צבוע, אבל זה יהיה שור. עדה פלי נולדה בצרפת ועלתה ארצה בשנת 1956. את דרכה האומנותית החלה בציור, אך מהר מאוד הגשימה את משיכתה לפיסול. אומנותה הניבה יבול נאה של יצירות. מתוכם תרמה עדה כמה פסלים לכיכר שוממה בבית שמש. עדה השתתפה גם בתערוכות רבות שהאחרונה בהן הייתה בגן הבוטני.
זה אוסף של כל מיני חלקים, אם זה כלים חקלאיים, אם זה כל מיני חלקי מכונות, אופניים, כל מה שבא ליד, מכל הבא ליד, אוספת. כן. חוץ מזה אני לא מתביישת לבקש עזרה. כמה אנשים עברו ברחוב הבנאי ועצרו, אני אומר, אולי תעזור לי רגע, יהיה לך חלק בפסל. אז הם באים אחר כך, אומרים, זוכרת אותי? עזרתי לך. כן, זה ממש נחמד, זה כאילו גם נותן לבית הכרם מין אופי אחר של השכונה, שכונה יצירתית, שכונה יותר חמה נראה לי, שיש יצירתיות בשכונה. אז לפני שאתם עומדים לזרוק גרוטאות מתכת, זכרו, זה לא חייב להיות הסוף. עד התמצא אולי שימוש מחודש ואומנותי לכלי שמאסתם בו. היא תרכיב חלק אחד לאחר. תחטוף, תרטף, ולבסוף יתקבל פסל עתיר דמיון וחוש הומור. מה שבטוח, אדישים לא תישארו למראה הפסלים של עדה. אנשים מפרגנים ואוהבים ואומרים שיש הרבה הומור בפסלים שלי. המון, המון. ולא ידעתי שאני כזאת מצחיקה, אני לא...